Chira. Ma to meret. זהו, זה, סטל, זה קורה. מתי הספקנו להיפגש? לא נפגשנו, אבל אני מרגישה את זה, אני יודעת את זה. דבר ראשון, את חייבת לשמור על רגיעות. אסור שהוא יש בבעיה חיצון. הדבר ש... זה רק פרידה זמנית. תגיד לי איך אני שורדת את זה. בנס. אני לא הייתי שוקלת את זה, אם הייתי חושבת שהם מתאימים. את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להגיד. את יכולה להגיד לא כבר עכשיו. לא. אני אחות הקטנה של אסתר. אני חושב שאת יכולה להיות אמא נפלאה למרדכי. זה קרוב מדי. זה יכול היה להיות יותר קרוב.